איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל, בחורף שר בין ערבות בוכיות, בקיץ בנורות בצעי המים נפשו שילח על פני הנחל לדגה מקנה הסוף קראת לו עפיפון. וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות נטע סוכה מאבן המבצר האפורה בנה לו בית על מי הנחל תחנה הקים זרע שדות שלח עונו על פני הים באוניות סוחר, אך יש אשר יניע כלי מלאכתו ויהיה פתאום יהיה לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל ידוד זור נפש על ההר או בבחיים, ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו יקנו לו אחוזת עולם ליד אמות המים השקטות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? וכמו מבצר עתיק הוא היה גם בסוף הדרך. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות?